שמעתי שאוצר בית דין הוא המסלול המהודר ביותר בשמיטה. האם זה באמת נכון? אוצר בית דין הוא הפתרון המערכתי הקדום ביותר שמתועד בדברי חכמים להתנהלות ציבורית בשמיטה. בתוספתא מסופר שבית הדין, שבאותה תקופה היה אחראי על ניהול העיר והסדר הציבורי, חשש שקיום השמיטה כמאמרה, כך שכל הפירות יהיו הפקר וכל אחד ייטול מהם לפי צורכו, יגרום לכך שמספר מועט של אנשים יקדימו ויקטפו פירות רבים, ובהמשך יסחרו בהם ובכך יעקר רעיון השמיטה. מחמת חשש זה, בית הדין בחר להשתלט בעצמו על מטעי ההפקר, לאסוף את הפירות ולחלקם בצורה מבוקרת לציבור שווה בשווה. פתרון זה מבוסס על כך שאיסורי השמיטה נועדו כדי לזכור שהקרקע שייכת לריבונו של עולם. כאשר אנשים פרטיים עובדים בקרקע או קוטפים פירות בכמות רבה, הם בעצם מביעים את בעלותם עליה. אך כאשר הדבר נעשה על ידי גוף ציבורי שרווחת הציבור עומדת אל מול עיניו, ברור לכל שהקרקע והפירות אינם שייכים לבית הדין, אלא הם הפקר, ובית הדין עוסק בהם רק כדי לתת שירות לציבור. מאז תקופת חז"ל, העולם קצת השתנה, והרגלי החיים שלנו מחייבים לבצע התאמות כדי לקיים את אוצר בית הדין בימינו. בימי קדם, הפירות שבמטעים היו גדלים מאליהם, ובית הדין היו מתערבים בשלב הקטיף בלבד. הם היו שוכרים פועלים שיאספו מהשדות את הפירות, מעבדים אותם, משמרים אותם ומחלקים לציבור. אבל כולנו מפונקים יותר, ובימינו רק בודדים יהיו מוכנים לאכול פרי שלא טופל במהלך גידולו. פרי כזה יהיה קטן יותר, פגוע במראהו החיצוני, ופעמים רבות גם נגוע במזיקים ותולעים שונים. מציאות זו מחייבת את בית הדין לשכור פועלים שיטפלו בשדות בכל תהליך הגידול. הדבר מחייב להקל בפעולות שונות המתבצעות בשמיטה, מייקר את מחיר הגידול וגם פוגע במצוות ההפקר והשבתת הקרקע. גם במימון הוצאות בית הדין יש פער בין מציאות ימינו לימי קדם. בימי קדם, ככל הנראה, בית הדין מימן מתקציבו את הוצאות הפועלים והחלוקה, ופירות השביעית חולקו ללא עלות. אולם בימינו, מי שמנהל את הוצאות בית הדין אלו גופים פרטיים, ללא תקציב עצמאי, והם זקוקים לגבות תשלום לכיסוי ההוצאות הרבות. ההוצאות כוללות את העסקתו של החקלאי, הפועלים, נהגי המשאית, מחסני האחסון, המפיצים ובעלי המכולות, זאת בנוסף למשגיחי בית הדין, מנהלי המערכת והוצאות פרסום והחזקה נלוות. כדי לממן את ההוצאות הללו, בית הדין איננו יכול לחלק את הפירות בחינם, והוא נאלץ לגבות תשלום עבור כיסוי ההוצאות. כך, מצד החקלאי והעוסקים במלאכה, השמיטה מורגשת, מפני שהם מקבלים שכר קצוב שאינו קשור בתנודות מחירי הפירות והירקות בשוק. אולם הצרכנים לא תמיד מרגישים את הייחודיות של השמיטה, משום שהמחירים שהם נדרשים לשלם עבור ההוצאות אינם זולים בהרבה משאר מחירי השוק. למרות כל זאת, גדולי הדור העדיפו את פתרון אוצר בית דין על פני פתרונות אחרים לשיווק בשמיטה. הסיבה המרכזית לכך היא ששאר הפתרונות עוקפים את השמיטה ולמעשה מעקרים אותה מתוכן. אוצר בית דין לעומתם, גם אם איננו מושלם, מחייב את החקלאי להיות מודע לשנת השמיטה, הוא כפוף להוראות הלכתיות על כל פעולה שנדרשת בשדה, והדבר מתבטא גם בשכרו המובטח לו כשכיר. אוצר בית הדין מביא את השמיטה גם לביתם של הצרכנים, כשהם מכניסים לביתם את קדושת השביעית. אילולא הוא, הייתה אפשרות שצרכנים שאינם חקלאים יעברו את שנת השמיטה כולה בלי לחוש אותה כלל. למעשה, אוצר בית הדין עושה מאמצים להשתפר משנה לשנה, כך שיותר ויותר יחושו את השמיטה בשדות ובמוקדי השיווק. הצלחתו של מהלך זה תלויה לא מעט בהירתמות הצרכנים. ככל שיותר צרכנים יקפידו להעדיף את אוצר בית הדין, כך יהיה אפשר למעט במלאכות הפרי ואף להוזיל את העלויות למס.